מי שהוביל את הפיגוע בפיקר. הרמטכ"ל אביב כוכבי שיגר אתמול אזהרה חריפה, אלימות שעלול להתרחש בקרוב, בעיקר מול כוחות איראנים. בשיחה עם כתבים צבאיים אמר הרמטכ"ל כי בגזרה הצפונית והדרומית המצב מתוח ושברירי ועלול להידרדר לעימות חרף העובדה שאויבינו אינם מעוניינים במלחמה. דברי הרמטכ"ל מגיעים אחרי סדרת פעולות שישראל ביצעה לפי פרסומים זרים נגד יעדים איראנים בכמה זירות במזרח התיכון. בין היתר תקיפת מיליציות שיעות בעיראק, תקיפות בסוריה נגד כוח קודס של קאסם סולימני, סיכול פיגוע רחפנים שתכננו כוחות איראנים להוציא מאזור דמשק, וגם מחלית נפט איראנית שהותקפה אי שם בים האדום, ובטהרן האשימו את ישראל ואת סעודיה. הרמטכ"ל כוכבי אמר שישראל מתמודדת כיום עם מספר רב של זירות ואויבים בו זמנית. לפי פרסומים זרים, ישראל פעלה בחודשים האחרונים בלבנון, בסוריה, בעיראק ובים האדום. אנחנו צריכים ליצור כוחות גדולים. הכוח הגדול שאנחנו צריכים ליצור הוא כוח צבאי. עשינו דברים בתחום הביטחון, שלא נפרט כאן, כי חלק מכירים את זה יותר, עשיתם את זה יחד איתם. עם או בלי קשר לתקיפות באזור, אומר רב אלוף כוכבי, צה"ל מקיים בחודשים האחרונים תהליך התכוננות מואץ. החשש כמובן הוא מפעולה איראנית נגד ישראל. פעולה כזאת כבר הקרינה לפני כחודשיים גם על הזירה הדרומית, בעזה. בשבועות האחרונים התריע ראש חטיבת המחקר באמן על אפשרות שאיראן תשגר טילי שיוט לישראל. גם בקבינט קיימו דיון בנושא. על רקע האיומים המתגברים, אישר הרמטכ"ל תוכנית רב-שנתית חדשה שצפויה לשפר את היכולות המבצעיות של צה"ל בהגנה ובהתקפה מול הזירות הקרובות וגם מול אלה הרחוקות יותר. ביצוע התוכנית כרוך באישור ראש הממשלה ושר הביטחון ובמקור תקציבי, כל זה נמצא בהקפאה. האתגר האסטרטגי המרכזי של מדינת ישראל טמון בזירה הצפונית, הזהיר אתמול הרמטכ"ל. במוקד התבססות כוחות איראנים ואחרים בסוריה ופרויקט הטילים המדויקים. בשני המקרים מדובר במאמץ בהובלה איראנית תוך שימוש בשטחן של מדינות בעלות משילות מוגבלת ביותר. לתוך המשוואה המסובכת של ריבוי הזירות נכנסה בשבועות האחרונים גם המדיניות האמריקנית. Let someone else fight over this long blood-stained sand. טראמפ מסיר בעקביות אחריות מהמתחולל במזרח התיכון והבליג על כמה תקיפות חריגות שביצע איראן. המסר הזה נקלט היטב בטהרן. החשבון הפתוח שיש לאיראן עם ישראל עלול להיות מוגש בקרוב.